היה היום בלונה פארק. אני עליתי עליו אתמול מוגש. כן, איזה כיף היה ואתה גל. אני לא עליתי, לא עליתי למלך מאבא. חבל שלא עלית. מה שעשית אותי? זה היה קרב. תתקשר! נתקשר. הלו, רופאת הגימה. אנחנו ניקח אותך עכשיו לבית חולים. הגענו. טוב, אתה תצטרך עכשיו ללכת לישון. טוב? וואו, מה זה? איפה אני? אתה יודע לבדל. איזה מים? בוא נבנה סירה. יאללה. תבנה, זה פועל. בני. אתה חלמת חלום. אז נעקשת מהקרב. זה היה זה חלום? זה היה הקרב בגלל זה. מה קרב? איזה קרב? יואו, מה זה? אתם הייתם בלונה פארק ופתאום עקץ אותך הקרב. אז הזמנתם אותי ואתה קיבלתם אותך מהקרב. טוב, אז תמשיך לישון. טוב, הנה יש לך ביקור. מה נשמע אח שלו? זה בסדר? קח, הבאנו לך מתנה. לא סליתם. הבאנו לך גם את החצי. זהו, צריך ללכת לישון. ביי אח שלו. ביי, תבקרו עוד פעם. לך, אתה יכול לבקר טלפון הזה. ראיתי שאנחנו את השוקולד. אז, אתה היית חולה אהוב עליי.